שלום לכולם. אנחנו קרבים לחג החנוכה. אנחנו מוצאים בחז"ל ביקורת מסוימת על החשמונאים, שהם היו משבט לוי, היו כהנים, אבל הם לקחו את המלוכה. כך הוא מופיע בתלמוד ירושלמי. אין מושכים כהנים מלכים, וזה כנראה מכוון אליהם. הרחיב הרבה יותר הרמב"ן בפירוש התורה את הדיבור על כך, והוא אפילו אמר שחטא גדול חטאו החשמונאים עם כל חסידותם, עם כל פועלם הגדול למען התורה בישראל, אבל על זה שהם לקחו את המלוכה ולהם מגיעה רק הכהונה, לכן הם נענשו בעונש גדול שעבדיהם השתלטו עליהם והרגו בהם, ולכן לא נשאר מהם זכר. כל מי שאומר מבית חשמונאי אני, אומרים חז"ל, אין להאמין לו. הרמב"ן אומנם הוא לא יחיד בביקורת שלו, אבל לא כל גדולי ישראל מסכימים עם כיוון החשיבה של הרמב"ן. אפילו הר"ן בדרשות, מבית מדרשו של הרמב"ן, הר"ן בדרשות אומר שהוא לא מבין את הרמב"ן. זה לא ציווי, זוהי הבטחה לא יסור שבט מיהודה, שכל זמן שתהיה המלכות לישראל, היא תהיה לשבט יהודה. אבל זה לא אומר שיש כאן ציווי מתמיד ונצחי, ומי שלוקח איזושהי שררה שהיא, הוא כבר עובר על הציווי הזה, והחשמונאים גם לא היו מלאכים גמורים וכולי, ככה הוא מעריך שם. ומי לנו יותר גדול מהרמב״ם, שבפתיחה להלכות חנוכה דיבר על כך שחזרה המלכות לישראל יותר על 200 שנה. זאת אומרת, הבשורה של חג החנוכה, הבשורה הגדולה של החשמונאים, זה שחזרה מלכות, זה שהם החזירו את המלכות, ומי היו המלכים? זה הם. אז אנחנו לא שומעים ברמב״ם ביקורת על החשמונאים. כנראה שסוד העניין הוא שיש דברים שהם כורח השעה, צו השעה. באותה תקופה, מי שהיה ראוי לשאת את הדגל של המאבק, מי שהיה ראוי למלוך, הם היו רק מי שהיו נאמני, שלומי אמוני ישראל, מי שהיו נאמנים לתורת השם. וכיוון שכך, הם לא נתבעים על כך, זה היה צו השעה, זה היה צורך השעה. גם לדורות, אומר הרב במגד ירחים, גבורת אמת תימצא רק במקום שאור אלוהים שם. כשיש מאבק תרבותי, מי יכול להנהיג את הציבור? מי שיכול להנהיג זה לא מדינאים כאלו או אחרים. מי שיכול להנהיג ומי שיכול לשנות את הלך רוח הציבור, זה רק מי שאור אלוהים נמצא בליבו. רק מקרב בני התורה, רק מקרב בחורי הישיבות, רק מקרב המנהיגות הרוחנית של עם ישראל, יכולה לצאת גם מנהיגות מדינית ופוליטית שראויה לשמה. וככה אנחנו צריכים להרגיש כל שלומי אמוני ישראל, שאנחנו צריכים לעשות, צריכים להפיץ את אור התורה ולהפיץ את דרכי השם, וכשיש מאבק תרבותי אז אנחנו צריכים להיות אלה שמפיצים את האור הגדול בעזרת השם.